ניתוח מוס, כל מה שחשוב לדעת. שלום, אני דוקטור חדווה גונן, מייסדת העמותה הישראלית לסרטן העור. בסרטון הזה נדבר על ניתוח מוס, מה זה אומר, למי הוא מתאים ואיך מתבצע התהליך. ניתוח מוס הוא שיטת טיפול מדויקת ומתקדמת להסרת גידולי עור, בעיקר מסוגים מסוימים של סרטן עור, כמו BCC ו-SCC. הייחוד בשיטה הזו היא שהיא מאפשרת להסיר את הגידול כולו, תוך שמירה מקסימלית על רקמת עור בריאה סביבו. ההליך מתבצע בשלבים. בכל שלב מוסרת שכבה דקה של עור שנבדקת מיידית במעבדה הנמצאת ליד חדר הניתוח. אם נשארו תאים סרטניים, מסירים עוד שכבה באותו אזור. התהליך חוזר על עצמו עד שאין עדות לתאים סרטניים. היתרונות של מוס: אחוזי הצלחה גבוהים מאוד, שימור מקסימלי של העור הבריא, חשוב במיוחד באזורים כמו הפנים, האוזניים או האף, מתאים במיוחד למקרים חוזרים או גידולים עם גבולות לא ברורים. הניתוח נעשה לרוב בהרדמה מקומית ואורך כמה שעות, תלוי במספר הסבבים הנדרשים. בסיום, מתבצעת סגירה של האזור ולעיתים גם שחזור אסתטי לפי הצורך. אנחנו כאן בשבילכם לכל שאלה, התייעצות או ליווי. הקו החם של העמותה עומד לרשותכם, אפשר לפנות גם דרך הוואטסאפ. כתבו לנו ונשמח לעזור.